כמה מעלות יש שאדם יושב ועוסק בתורה, כמה ברכות הוא מקבל, איזה נחת רוח הוא עושה לקדוש ברוך הוא שיושב ועוסק בתורה. יש מעשה, כולם מכירים אותו, על דוד המלך, עליו השלום. דוד המלך, רבותיי, בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, מתי אני אפטר מן העולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? רשום שאף אחד לא יכול לדעת את היום של המיטה שלו. למה? שלא כל החיים יעשה כל מיני דברים לא טובים, יבוא ביום האחרון ויעשה תשובה ויכנס לעולם הבא. אדם צריך לעמול בעולם הזה, להיות כל החיים שלו בקדושה, בטהרה, לברך, לשמור שבת, להניח תפילין, לשמור כשרות, כל מה שצריך לעשות, להיות עבד השם, להיות יהודי נאמן. אמר לו דוד המלך, נו בבקשה ריבונו של עולם, תגיד לי, למה אתה לא מספר לי? אמר לו, אי אפשר, כתבתי בתורה שאסור, זה אסור, אפשר לשנות פה. אמר לו, טוב, תגיד לי לפחות באיזה יום. אמר לו, אתה יודע מה אני אגיד לך, איזה יום? שבת. אמר לו דוד המלך, בשבת אני הולך להיפטר מן העולם? מה פתאום, אני לא רוצה למות בשבת. מה זה, אנשים יהיו בצער, אי אפשר לגעת בי, מוקצה, זה, לא, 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 שבת לא מתאים לי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נקבע לך למות ביום שבת. אמר לו, תודה מה ריבונו שלנו, בוא נעשה דבר כזה, תזיז אותי ליום ראשון, תעשה לי טובה, יום ראשון ייפטר מן העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יום ראשון אתה לא יכול כבר להיות עדיין חי. אמר לו, למה? אומר לו, כי הבן שלך שלמה המלך הוא עתיד להיות המלך אחריך ביום ראשון, וכבר קבעתי ככה בתורה שזה מה שהולך להיות, אי אפשר לשנות. אמר לו ריבונו שלנו, אולי תנסה ככה לעשות ככה איזה ג'סטה, תזיז אותי. אמר לו, אי אפשר, יום שבת וזהו. אמר לו, יום ראשון? אמר לו, אמרתי לך, שלמה המלך הולך להיות מלך. אמר לו דוד המלך, אבותיי, ריבונו של עולם, תזיז אותי ליום שישי, יום אחד אחורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך שאני לא יכול להזיז אותך יום אחד אחורה. אמר לו, למה? אמר לו, תדע לך, אם אני לוקח אותך יום אחד לפני המיטה, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. טוב לי שאתה עוסק יום אחד בתורה, יושב בכולל, לומד תורה, קורא תהילים, לא משנה מה עושה, מאשר אלפי זהב הכסף, מאשר אלף קורבנות שהבן שלך שלמה המלך הולך להקריב ביום ראשון. כמה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא התלמוד תורה, כמה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא לעסוק בתורה. כל אחד, 5 דקות, 10 דקות, כמה שאתה יכול, תפתח תהילים, תפתחי תהילים, תקרא משהו, תעשי משהו. כל דבר שאתה מוסיף, כל דבר שאת מוסיפה, אתם מוסיפים את זה לעצמכם. לכן מאוד חשוב, במיוחד בזמן הזה של חודש אלול שנכנסים אוטוטו, צריך לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אני כבר לא אותו אברהם של שנה שעברה, אני לא אותו שמעון של שנה שעברה, מקבל עצמי להוסיף, לא משנה מה, 2 דקות, 5 דקות, 3 דקות, כל אחד מה שהוא יכול, אבל כל תוספת קטנה מוסיף לך בעולם הבא.